העניינים? מצוין, מה קורה? מעולה. מור קציר, דוגמנית בינלאומית, חוזרת בתשובה. שלומית אלבס, סטייליסטית, חוזרת בתשובה. בעלת המותג באתר thealvas.com. אז מה קורה? איפה אנחנו? יפו, סטודיו שמעביר חוויה מדהימה, בטח ובטח אופנתית. זה ביום האישה הבינלאומי. אני פה, איתך. איתי. מחכה לכן. למכירת פופ-אפ שמאגדת מעצבים מהארץ ומהעולם. היא עוד לפסח. החדשים שלא תראו עדיין באתר. מור הולכת להעביר לכם פה סטייל מטורף. וקשירות. כל מה שתרצה. ודמת, כמובן. כן, גם אני. כמובן, על הדרך. אז זהו, אז אנחנו פה ונתראה יפו, הצורפים 12, 7, 8, 9 למרץ. ביי.